נשארים עם המבצע בשכם, ומצטרף אלינו האלוף במילואים גדי שמני, מפקד פיקוד מרכז לשעבר. שלום לך. שלום, שלום. השר הביטחון בני גנץ אומר היום שהרשות הפלסטינית פועלת הרבה פחות טוב בשכם ובצפון השומרון, ולכן אנחנו פעלנו שם. בכל זאת, אנחנו רואים מסרים סותרים מהרשות הפלסטינית. יד אחת מבקשת עזרה מישראל בהשתלטות על גורמים סוררים, ויד אחרת נותנת להם רוח גבית. אני לא יודע למה את בדיוק מתכוונת, שאת אומרת, נותנת להם רוח גבית. אני אתן לך דוגמה, שרת הבריאות הפלסטינית שמפרסמת, פרסמה אתמול שהיא מצדיעה לאנשי גובה עריות. הבנתי, אוקיי. בסדר, יכול להיות, בהחלט יכול להיות. אני מעולם לא חשבתי שאנשי הרשות הפלסטינית הם חובבי ציון. כן. אבל בסוף האחריות על הביטחון היא אחריות שלנו, וצריך לומר שברוב המקומות, הרשות הפלסטינית פועלת בצורה די יעילה. בשכם, בג'נין, בצפון השומרון, הם לא פועלים טוב. חלק מזה זה בעיה שלהם, וחלק מזה יכול להיות שזה גם בעיית מוטיבציה וגם מה שאת ציינת. צריך להבין שהם גם לא פועלים תחת איזשהו מעטה של לגיטימציה פנימית. אבל אותנו זה ממש לא צריך לעניין, ולכן הפעולה שצהל עשה היא פעולה נכונה. איפה שהפלסטינים לא פועלים, זאת תמיד הייתה הנוסחה. איפה שהפלסטינים לא יפעלו כמו שאנחנו מצפים שהם יפעלו, הצהל יודע לפעול שם, וזה מה שהיה הלילה בשכם. יכול להיות, אלוף שמני, שהמבצע הזה מצביע על איזשהו שינוי מגמה, שצהל יהפוך להיות התקפי יותר, יוזם יותר בצפון השומרון? לא. לא, אני לא חושב. אני לא חושב שצהל לא היה התקפי לפני המבצע הזה. צהל מצוי במתקפה כבר חודשים ארוכים, והמתקפה הזאת לובשת צורות שונות. כן, למרות שאי אפשר להתעלם מהעובדה שבשנים האחרונות צהל נכנס פחות ופחות לתוך הערים הפלסטיניות. צהל לא צריך להיכנס לאיפה שלא צריך להיכנס, וכשצהל נכנס לאיזשהו מקום זה כי צריך להיכנס. אם הפלסטינים היו פועלים ביעילות, והם לא פעלו ביעילות בקסבה של שכם, אז התפתחה שם איזו מורסה של כנופיה חמושה. אגב, זו לא פעם ראשונה שזה קורה בקסבה של שכם. ברגע שמקום מוזנח על ידי הרשות הפלסטינית, אז באיזשהו שלב צהל צריך להיכנס לתוכו. כך היה בג'נין, כך גם קורה בשכם, ואני מניח, ואני מקווה שהפלסטינים ייקחו את העניינים לידיים באיזשהו שלב, כי מבחינתנו ברור לגמרי שזה עדיף שהם יפעלו שם ויעשו את העבודה, למרות שצהל, צריך להגיד, פעולה מאוד מרשימה. אין ספק. השיתוף פעולה הבין ארגוני הזה הוא מרשים. אין הרבה דברים כאלה בעולם שיודעים לשתף פעולה בין ארגונים שונים בצורה כל כך יעילה. כן. משטרת ישראל, ימ"מ, שב"כ, צהל, מינהל אזרחי, כולם פועלים יחד בצורה סופר יעילה. המודיעין נשפך מכל הכיוונים. כן. הצבא הטוב בעולם, על זה אין עוררין, הצבא הטוב בעולם. אלוף במילואים גדי שמני, תודה רבה לך.